שלום לכולם, לכל הציבור שמתעניין בבית ספר גשר ולכל עם ישראל. אנחנו בבית ספר גשר בבית שמש מלמדים הכל. אני לוי סודרי, אני מלמד תורה, מלמד כמו שאומרים. בתורה אני צריך קודם כל, לפני שאני מספר לילדים, אני בעצמי להיות שלם, לאהוב את הדברים. הם צריכים הילדים להרגיש שאני אוהב את זה, אני מחובר לזה. אברהם, יצחק ויעקב, האימהות, שרה, רבקה, רחל ולאה, סיפור יוסף ואחיו. אני מספר את זה בצורה הכי תיאטרלית וחווייתית שאני יכול, עם ממש להדגים, ממש להציג את זה בגוף שלי. לפעמים אפילו עם אביזרים ועם תחפושות ומה שצריך. וכל מה שיכול להכניס את הילד לזה. שהוא שם, לראות שהוא שם. הוא ממש, הוא מדמיין איתי והוא בעולם אחר. אחר כך, כדי להפנים את זה, אני גם שר איתם שירים שחיברתי, יש את זה, אתם יכולים לראות באינטרנט, באתרים שלי, שירים הכי קלים והכי קשים. הכי קלים, למשל, סדר פרשיות השבוע, בראשית נוח, לך לך וירא, או סדר ספרי התורה, בראשית שמות ויקרא, במדבר דברים. ויש שירים יותר גדולים, על סדר ה... הנה, יש לי פה דוגמאות, הנה אני פה אמחיש. פה זה כל השבטים, לדעת להגיד את כל השבטים, כן? זה שירים שחיברתי, את כל השבטים והבנים שלהם והצאצאים שלהם, כן? עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי, אברהם, יצחק ויעקב, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, דן ונפתלי, גד ואשר, יוסף ובנימין, בני לוי, גרשון, קהת ומררי, בני קהת, עמרם, יצהר, חברון ועוזיאל, בני יהודה, פרץ וזרח, בני יוסף, מנשה ואפרים, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי. עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי. וככה אנחנו משננים עד שהם אוספים 5, 6, 7 שירים, והם יכולים להופיע בפני ההורים. אתם יכולים כבר בשלב הזה של השנה לראות שהם יודעים את זה, פשוט יודעים, ואני מלמד אותם להגיד את המילים הנכונות, גם את השבטים וגם את הבנים שלהם, וצריך לדעת את המטריה, את החומר, את הדברים, כן? חוץ מהסיפור. יש אנשים שחושבים שזה כמו ספר טלפונים שקשה לזכור, אבל זה לא קשה. ילדים עד היום מתקשרים אליי אנשים במבחן בגרות, סדר ספרי התנ״ך. יהושע השופטים, שמואל מלכים, ישעיה ירמיה, יחזקאל תרי עשר. אלה הדברים הבסיסיים שמה שנקרא בין 5 למקרא. למקרא זה כל התנ״ך, לא רק תורה. תורה, הנביאים כתובים. אני מספר את סיפורי התורה, מראה להם בעל פה, הם לומדים בעל פה את סדר ספרי הנביאים והכתובים וסדר הפרשיות השבוע ממש. ויקרא צו שמיני, תזריע מצורע, חרמות קדושים. ככה הם שורקים את זה. זה לא כזה מאמץ. וזה נכנס בילד אין כמעט, אני חושב, לכל החיים. אני פוגש חבר'ה מבוגרים, אמר להם, נו, תגיד את השירים, וזה נכנס. הם שכחו את מה שיש במחברת. הם קיבלו מאבא מבחן ושכחו כמובן, אבל מה שנשאר זה השירים. טוב. עכשיו, אני גם מכניס קצת פסוקים, אם הילדים יכולים ומסוגלים ממש להגיד, ויאמר אדוני אל אברהם לך לך, מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, כן? לאט לאט לפי היכולת של הילדים, לפי הקיבולת שלהם, לא בכמות, אלא לתת לזה להיכנס ולהיספג. חוץ מזה, יש לנו את הדברים הרגילים, אני מפנים את זה דרך סיפורים, הנה מברכים את יעקב, יצחק מברך את יעקב, ילדים צובעים, רושמים מילה, 2, 3, לפי היכולת שלהם, יצחק מברך את יעקב, וכיוצא בזה אני מצייר על הלוח כמה שאני יכול, אני גם מצייר, ככה צבעוני. אז הסך הכל הזה נותן לנו את ה... את מה שצריכים, כמו בסלט, שאתה צריך גם את הירקות, וגם את המלפפון, גם את העגבנייה, גם את החסה, גם את הבצל, קצת או הרבה מכל דבר. והביחד הזה, עם הבעל פה של השירים, עם ההצגה, ועם לשאול שאלות בסוף כמובן, של הבנה, יש גם דברים מורכבים, ישמעאל נולד בבית של
אברהם, שרה הסכימה להכניס את הגר, למה? היא רצתה, אחר כך באגר ברחה, וואי, זה דברים מדהימים, ואז השם אמר לה, תחזרי בכל זאת, ומסתבר שיש לי יש לאברהם גם את ישמעאל, וזה דברים עמוקים, שעד היום הם איתנו, הילדים כשהתבגרו, הם ינתחו את זה, רגע, זה... אז זה ישמעאל, אז זה, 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 זה האסלאם, והכל, הכל, הכל, לפי היכולות שלהם. יש פשטים שאני אומר, ויש מדרשים לפי היכולת שלהם, של הילדים. אז זה מה שאני משתדל לעשות. העיקר זה לאהוב את זה, להרגיש את זה, לשמוח בזה. אפילו רוקדים את זה בסוף השיעור, והדברים נכנסים ממש לעצמות. אני מקווה שנעשה את זה בצורה הכי טובה, ושהקדוש ברוך הוא יעזור לנו. להכניס את התורה הקדושה והגדולה הזאת, שנותנת להם כוח לכל החיים, אם זה הזכות לארץ ישראל, ואם זה המידות, והכנסת אורחים של אברהם אבינו, כל זה שיכנס לנו, קודם כל, למבוגרים, לעצמות, וממילא זה יעבור לילדים בלי הרבה מאמץ. בשם השם נעשה ונצליח. חזקו ואמצו.